למה בכל העולם שונאים יהודים? למה? אותו שוב פעם, בגלל הסטריאוטיפ שבמשך הדורות נוצר, השורשים שלו עוד בתחילת האלף הראשון, שהיהודים בעצם... אתה מדבר על יהודים או על ישראלים? יהודים, זו השאלה. שיהודים בעצם מחזיקים ברוב הזמן את רוב ההון של העולם ונמצאים בעמדות מפתח ומנהלים את העולם בעצם. עד היום דרך אגב. עד היום התפיסה הרווחת אפילו בארצות הברית, לא מזמן, שהיהודים הם אלו שמאחורי הקלעים מנווטים את הכל לצרכיהם האישיים. זה התחיל בתור תעמולה המאות הראשונות. למה לשנוא יהודים? זה נמשך עד היום, יש בזה אולי מן האמת. באמת מנהלים את העולם. כן? כן. איפה אני בכל זה? אני עוד מופתל, אז איפה זה בא? מה, יהודים בארצות הברית. אני קנדי, אני נראה זה לא... ניו יורק וזה, שם ברנג'ה של יהודים גם שמתנסים, כן? יש לך עוד מה להוסיף? אם מדינה כזאת קטנה מוזכרת ברוב העולם על כל דבר הכי קטן שמתרחש פה לעומת מקומות אחרים בעולם, באפריקה שיום יום אסונות, אנשים נרצחים ולא מתייחסים לזה בעולם, סימן שיש איזה משהו שמושך אש מצד היהודים. אנחנו אוהבים יהודים. אנחנו אוהבים יהודים. השאלה פה זה למה בדעתך בכל העולם לא אוהבים יהודים? למה לא אוהבים יהודים? כן. אם אתה מסכים קודם כל בכל ארגז עגבניות יש עגבניה רקובה. כאילו לא אומר שלא אוהבים את כל היהודים. יש כאלה יהודים שהם בלי סבלנות ודברים כאלה. שנכנסים לדוגמה לחנות ולא רואים עוד אנשים. אז כנראה בגלל זה לא אוהבים אותם. אבל אני מניח שאת רוב היהודים אוהבים. מה לדעתך, למה בכל העולם שונאים יהודים? יש לך עוד יותר? כל מקום שאנחנו באים אנחנו משלטים עליו. צודק. באמת, זה מכינה. הכל מכינה. Why do you think people around the world hate Jews? Well, some people hate Jews because they're anti-Semitic, and other people hate the Jews because we're smarter than other people. Okay. So it's not anti-Semitic, it's just pure jealousy. I didn't want it, I didn't choose it. I know it's true. Yeah. But disagree. So what do you mean you disagree? I mean, well, I have my own opinion about that. You don't think that the Jews are smarter than any other people? How can you say in general about any kind of people? I mean, what can you say about Dutch are smarter than others? It is scientifically have been watched the Nobel Prize. That's I think that's the reason that people hate Jews around the world. No, because you're arrogant. No, it's got nothing to do with arrogance. It's got Well, if I may, I have my own perspective on this. I think maybe, just maybe, historically as well. I mean, since ever and ever, Jews. Is it the Jews' fault that they are smarter than others? Just a minute. Well. Jews are. I beg your pardon for my English. They are kind of separating themselves from other people. Like say in Egypt, I believe when they sit on Sabbath and not with other people, okay, when they sit on the table, it's have to be kosher, so it's different. Maybe there is another behavior in the meaning of men and women, and maybe there was another behaving. Again, Sabbath is different. I mean, they rest in another day. They have then all their own rules, and they are people of God. So maybe even then
I mean, if I'm gonna sit with someone on the table and he's like snobbish make and it like, short. I'm sorry. Make it short. I'm sorry. Go on. And he's like snobbish or something, and maybe not nice to me because I'm different. I just might ending up hating him. But it's like, it's only hypothesis, like historically. Your hypothesis. Okay. Yeah. Okay, but so you don't agree that Jews are smarter than... I don't think that someone can say it that, like, chad mashmei, how to say it? Like, concrete-like, that any people, any kind of people is smarter than yes, everyone. You can. No, I'm sorry. Yes, you can. Genetically, it's not true. It's not, when it history be. Pursues you, persecutes you all the time, and you have it to find... It happens to Armenians. And you have to evolve, happens, and you have okay. to evolve and find... you have to find creative ways of surviving, then yes, then your mind becomes smarter. So how can you not say it about Armenians? It's like cockroaches. How can you not Why say do you it think about cockroaches survive nuclear holocaust? Because everyone always tries to kill them. They're smarter than Jews. They're not smarter, but they adapt. Okay, better. Thank you. Lama ha'olam sonei yehudim? זה בא ממישהו ממרוקו. פשוט מאוד. מישהו ממרוקו שאל, באמת? הרוב השאלות שיש לי זה מהאנשים מהעולם המוסלמי. כן? זה הפתיע אותי. בדרך כלל כי הם... בדרך כלל הם רוצים כאילו לראות שהם צודקים, אבל בסדר. איפה אתה מעלה את הווידאו? זה דרך... בפייסבוק יש קבוצה קוראים יאללה יאנג לידרס. אני יכול לתת לך טוב. אוקיי. לדעתי זה בגלל... לדעתי זה בגלל חינוך מאוד, לדעתי בגלל חינוך מאוד דתי במשך השנים אנטישמים הנחילו לילדים שלהם אנטישמיות, דעות קדומות על יהודים ואני חושבת שיותר מזה, כל התנגדות למדינת ישראל וביקורת על ההתנהלות שלה זה רק בגלל מניעים אנטישמיים ולא בגלל מניעים של לא יודעת, של עזרה לפלסטינאים יש לך דוגמה לזה או הוכחה? כאילו, את יכולה להסביר? כן, כשבחור מוסלמי בצרפת, בטולוז, הולך ויורה על ילדים בבית ספר יהודי, בשם הג'יהאד, בשם המלחמה בשביל הפלסטינאים, אז ילדים יהודים בבית ספר יהודי בטולוז כנראה לא קשורים כל כך לסכסוך הישראלי-פלסטיני, אבל הם בכל זאת היו מטרה בגלל שהם יהודים. וזה אותו דבר לגבי הפיגוע שהיה בארגנטינה בקהילה היהודית, בניין הקהילה היהודית בבואנוס איירס, וזה לגבי... הפיגוע שהיה בבית חב"ד בבומביי ויש עוד כל כך הרבה דוגמאות של יהודים שהם לא ישראלים אלא הם יהודים אבל הם בכל זאת מהווים מטרה לארגוני טרור בגלל היהדות שלהם אז כן, יש כאן מניעים שהם בסופו של דבר מניעים אנטישמיים סך הכל מבחינת הרציונל, מבחינת הבן אדם עם איזשהו היגיון בריא ואיזשהו סולם ערכים מודרני ותקין, לא יכול למצוא סיבה אמיתית למה לשנוא יהודים. אין שום סיבה לשנוא יהודים. סך הכל, אם אתה מסתכל מבחינה אובייקטיבית, תראה כמה יהודים זוכה פרס נובל יש באופן יחסי לכמות שלהם באוכלוסייה העולמית. תראה כמה מדענים וכמה פיתוחים העם היהודי הביא, כמה המצאות שקידמו את כל העולם, שתרמו לכל העולם. אז הלכה למעשה, אין כאן איזשהו היגיון מאחורי השנאה כלפי יהודים, חוץ מבאמת איזושהי אנטישמיות קלאסית, שזה באמת, עד היום אתה יכול לראות את זה. גם אני רוצה לענות. בוא נתייחס לשאלה שלך, למה שונאים יהודים? שונאים יהודים, קודם כל, כי יש, קודם כל אנשים יש להם את הצורך לשנוא, וזה לא יעזור, זה סוג של מצב טבעי. שאנשים מחפשים משהו שמישהו שמצליח, מישהו שבאמת אולי זכה ליותר מהם, אם זה כסף, אם זה דברים אחרים שהתברך בהם. יהודי לאורך כל השנים, גם בגלות וגם פה במדינת ישראל, יודע איך שהוא תמיד להצליח בין כולם, בין אם זה העמים האחרים, אירופה, יודע להכין את העוף שלו, לחתוך אותו לשישה קרעים ולחלק אותו לכל השבוע מאשר הגויים שאכלו עוף אחד ו... ולא נשאר להם אחרי זה בכלל. היהודי יודע להצליח, בגלל זה אולי זה מה שגורם לאנשים לקנא, כן? עושה את הכסף, יודע איך לעבוד, מוצלח. לא יודע אם הוא מוצלח ליד עמים אחרים, זה להגיד, נשמע מאוד יאיר להגיד את זה, אבל הוא יצא מצב שהיהודים, איפה שאתה זורק אותם, פשוט
כל מה שנוגעים בו, עוד פעם, זה להכליל, אבל יוצא טוב, יוצא מאוד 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 כישרוניים. אנשים שמסתכל, אז עוד פעם, יש את האנשים שלא כולם שונים, יש כאלה שמסתכלים ולהפך, ומברכים על זה. ויש את הקיצונים והרדיקלים שבוחרים לקנה, אבל עוד פעם, זה למה. רגע, צריך להיות קרוב. השאלה היא למה שונאים את היהודים בעולם. קודם כל, לפני שאני עונה על השאלה הזאת, אני חושב שצריך לעשות בעצם הבחנה בין אנטישמים לאנטי-ישראלים. עכשיו, יש אנשים שחושבים שזה בעצם אותו דבר, אני חושב שזה לא בהכרח אותו דבר. כי יש אנשים שהם אנטי-ישראלים בעולם, שהם פשוט הם שונאים את ישראל בגלל מה שקורה לפלסטינים בשטחים הכבושים, להלן יהודה ושומרון. עכשיו, למה שונאים את היהודים? זאת שאלה אחרת לגמרי. שהבסיס שלה הוא לא בהכרח מאז שהולידו את ישו, מאז שישו הגיעו לעולם, אני לא חושב שזה הבסיס לאנטישמיות. הבסיס לאנטישמיות הוא עוד לפני שישו הגיע לעולם, הבסיס לאנטישמיות הוא דבר חברתי. מכיוון שכבר לפני הולדת ישו אנחנו יכולים לראות ששנאו את היהודים על בסיס חברתי. כלומר, היהודים תמיד היו שונים מכל שאר העמים בעולם. אפשר לראות את זה בעצם העם היהודי הוא העם היחידי שלא עבד 7 ימים בשבוע, בניגוד לכל שאר הימים. העם היהודי תמיד הסתובב רק עם עצמו, הבנות שלו תמיד התחתנו עם בנים יהודים ולא התמזגו עם שבטים אחרים באותם התקופות. אז זה בעצם הבסיס הראשוני של האנטישמיות. הבסיס הראשוני של האנטישמיות הוא בעצם דבר חברתי. עכשיו, כשמסתכלים על כל התגובות של אנשים בעולם, אפשר לראות שאם בעצם מציירים נגיד קריקטורה של יהודי קלאסי שמחזיק כסף ועם זקן ועם אף גדול, אז בעצם אפשר לראות שזה קריקטורה אנטישמית לכל דבר. אבל אם יש קריקטורה אחרת שבעצם היא מציגה מנהיגים ישראלים שהם עושים עוולות לפלסטינים בלי כל המוטיבים האנטישמיים כגון עלילות דם, אז אפשר לומר שזה בעצם קריקטורה שאפשר לקרוא לה אנטי-ישראלית, או אפשר לכתוב לה קריקטורה שרוצה שיהיה בעצם שתי מדינות לשתי עמים. צריך לעשות עוד פעם את ההבדלה בין אנטי-ישראלי לאנטישמיות. אני לא חושב שזה בהכרח חופף אחד את השני, אני חושב שאפשר להיות אנטי-ישראלי בלי להיות אנטישמי. זהו בעצם. אבל השאלה היא, למה דווקא אתה מנגח את ישראל? הרי יש כאילו, תראה מה קורה בסוריה, תראה איך נשים נאנסות באפריקה, למה דווקא העולם בוחר לנגח את ישראל? כאילו, למה לבן אדם שיושב באירופה, באמת, כאילו, אם הוא לא מוסלמי או יש לו קרובי משפחה, למה אכפת לו מהפלסטינאים בעצם? או למה אכפת לו מהפלסטינאים שגרים פה, ולא בלבנון, בסוריה, בעירה? למה דווקא בישראל? כי ישראל היא מדינה יהודית, ובגלל שיש כאילו ריכוז של יהודים, אז קל לנגח אותה. זאת הסיבה היחידה. אני חושב שמדינת ישראל היא בעצם הבעיה הכי גדולה של האנטישמים. כי מדינת ישראל בעצם יצרה איזשהו מצב שפתאום ליהודים יש את היכולת להגן על עצמם ולהתקיים בכוחות עצמם בלי להיות תלויים בשכנים שלהם, בלי להיות תלויים באוכלוסייה אחרת. וזה בעצם הבעיה הכי גדולה של האנטישמים. מדינת ישראל לפי דעתי רק תירוץ לשנאה, היא לא סיבה לשנאה. הסיבה אני כן חושב שזו האנטישמיות הקלאסית. דרך אגב, אני לא יודע כמה זה מדויק שהאנטישמיות התחילה לפני ישו, אני לא יודע להצביע בדיוק מתי. צריך להבין שהייתה תקופה בהיסטוריה שהיו מלחמות בין עמים, וזה היה משהו שהוא היה, נגיד, מאוד שכיח ואפילו לגיטימי באיזשהו אופן. מתקופה מסוימת המלחמות האלה שהפכו באמת לאיזושהי שנאה ספציפית כלפי העם היהודי, קשה להצביע בדיוק מתי זה התחיל. אבל אני חושב שיש הבדל בין כל העלילות דם של הפרוטוקולים של זקני ציון וזה שיהודים משתמשים בדם של ילדים נוצרים כדי להכין מצות לפסח וכל העלילות דם האלה שהתחילו להתפתח יותר ב-2000 שנה האחרונות. יש הבדל בין זה לבין כל המלחמות שבטים והמלחמות כיבוש וטריטוריות שהיו לפני. סך הכל אני כן חושב שהשנאה היא שנאה אנטישמית, ואני חושב שמי ששואל את עצמו למה שונאים את ישראל צריך קודם כל לשאול את עצמו למה הוא שונא, מה המניעים שלו, כמה ישראלים הוא מכיר, כמה יהודים הוא מכיר, אם הוא אי פעם ניסה לדבר עם יהודים, הוא אי פעם ניסה לשאול, לשמוע את הצד, את הצד של היהודים. קודם כל אנשים צריכים לשאול את עצמם לפני שהם שואלים אחרים למה אנחנו שונאים אתכם, תשאל את עצמך למה אתה שונא, מה המניעים שלך.
מאיפה זה מגיע השנאה הזאת, אם זה בא מהבית ספר, אם שמעת דברים מהבית ספר, אם אי פעם ניסית לבדוק את הדברים ששמעת לפני שאתה באמת פיתחת, גיבשת על עצמך איזושהי דעה. ואני חושב שפה זה צריך להתחיל. אנשים צריכים קודם כל לשאול את עצמם למה הם חושבים ומאמינים בצורה מסוימת לפני שהם הולכים ושואלים אחרים למה הם, למה האש מופנה דווקא אליהם. בהתייחס לשאלה שלה מקודם, למה דווקא מתמקדים בישראל שחושבים שישראל היא המדינה היחידה שעושה עוולות בעולם? כמובן שאני מסכים שבסוריה העוולות כרגע הן יותר חמורות מהעוולות שיש כיום בארץ ישראל, ישראל או פלסטין, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה. פשוט אני מסכים ממה שהיא אמרה מקודם, כמובן שכל דבר שנוגע לישראל יש מידה מסוימת בעולם של צביעות. כמובן שהעולם באיזשהו מקום הוא צבוע כלפי ישראל, הרבה יותר קל להתנגח בישראל, כי בסך הכל ישראל היא מדינה קטנה מול מיליארד מוסלמים, מול עולם מערבי גדול שיש לו אינטרסים כלכליים חזקים במדינות ערב שהמשיכו למכור לו נפט. כמובן שיש צביעות, אבל מתחת לכל הצביעות הזאת יש אמת בסיסית, שבסופו של דבר אנחנו שולטים בעם אחר. עכשיו, זה מעצבן אנשים, זה מעצבן אנשים, כי בעצם אנחנו בין המדינות היחידות שעדיין שולטות בעם אחר באמצעות כיבוש. עכשיו, למה שונאים יהודים? למה עושים פיגועים בטולוז? למה עושים דברים כאלה? כמובן שברגע שאתה עושה פיגוע כנגד קהילה יהודית מסוימת בעולם, אז כמובן שזה על רקע אנטישמי. עכשיו, אם אני מנסה לחשוב כמו המחבל שעשה את הפיגוע בטולוז, עכשיו אני לא אומר מה דעתי, אני אומר איך הוא רואה את זה. המחבל שעשה את הפיגוע בטולוז, הוא פשוט אמר, אוקיי, יהודים אוטומטית הם בעד ישראל, לא משנה מה הדעות של היהודי הזה ספציפית, אם הוא בעד ישראל, הוא אויב שלי. אני מייצג את העולם המוסלמי, הוא מייצג את ישראל, עצם זה שהוא יהודי, בלי להכיר אותו, אז אני אפגע בו ובקהילה היהודית. ככה הם עושים את ההבחנה. עכשיו, זה כבר מגיע לחלוקה של אנטישמיות, אבל לא בהכרח אדם שהוא אנטי-ישראלי, הוא אנטישמי. למשל, אני לא חובב גדול של ארצות הברית. אני אפילו הייתי מגדיר את עצמי כאנטי-אמריקאי. אני לא אוהב את הכלכלה הקפיטליסטית שלהם, אני לא אוהב את הדברים האלה, אז אני מגדיר את עצמי כאנטי-אמריקאי. אני לא אוהב את ההשפעה שלהם על העולם. אני חושב שארצות הברית היא מדינה נורא צבועה. היא מדברת בעד ערכי הליברליזם, ערכים כאלה, ערכים של דמוקרטיה, אבל בעצם היא רק דואגת לאינטרסים שלה. היא כמו רוסיה וסין, כל המדינות האלה, כל המעצמות הגדולות, הן רק רוצות לדאוג לאינטרסים שלהם. לא כל כך אכפת להם האנשים הפשוטים שנמצאים בכל מיני מדינות קטנות ברחבי העולם. כתוצאה מזה, כמו שיש מישהו שהוא אנטי-אמריקאי, הוא יכול להיות גם אנטי-ישראלי, אז זה לא הופך את את האנטי שלי לארצות הברית למשהו רצחני, משהו שאני ממש שונא אותם. אני פשוט לא אוהב את המדיניות שלהם. אם הם היו משנים את המדיניות שלהם, לא הייתי אנטי-אמריקאי. אותו דבר, בן אדם בחוץ לארץ שאומר שהוא אנטי-ישראלי, אני יכול להבין אותו. יכול להיות שאני אשב איתו אחד על אחד, אנחנו נורא נחבב אחד את השני. הוא יגיד לי, אני אוהב אותך בתור ישראלי. אין לי בעיה עם זה שאתה ישראלי, כמובן שגם אין לי בעיה עם זה שאתה יהודי. אני פשוט לא אוהב את המדיניות של ישראל. זה בדיוק ההבדל. כי יש אנשים כמו סיימון שיכולים להגיד, אני לא אוהב את ארצות הברית, אבל אני יכול לשבת ולדבר. ההבדל הוא שאלו שלא אוהבים את ישראל, בדרך כלל גם הולכים ורוצחים. ולא באים ומדברים, אלא כן מפתחים את השנאה הזו. וזה בדיוק ההבדל. זה אנטישמיות, זה לא אנטי-ישראליות. זה שנאה שמונעת משנאה נטו, וכל מה שהשנאה הזו מייצגת, זה אנטישמיות, זה לא איזשהו דעות פוליטיות, זה לא איזושהי אי הסכמה על מדיניות כזו או אחרת, כי אם יש אי הסכמה על משהו, אתה יכול לשבת ולדבר עם הבן אדם, לנסות להבין למה הוא מתנהג בצורה מסוימת, ולמה, לנסות להגיע איתו לאיזושהי פשרה. אלו שרוצחים יהודים בטולוז ובארגנטינה ובבומביי, הם לא ניסו לדבר, הם לא ניסו להבין, הם באו מתוך שנאה במטרה לרצוח אנשים שמזוהים עם איזשהו קולקטיב שהם שונאים. אז אני חושב שאני קצת חולק על סיימון כאן. אפשר לסנוע ואפשר לא להסכים עם קולקטיב מסוים, אבל הפער בין לא להסכים ולסנוע לבין לרצוח הוא מאוד גדול. בנימה פסימית זאת, אתה יכול ללכת ולגשת לכל אחד פה מערביי ישראל שלומד במכללת הגליל המערבי באקו, בישראל, ולשאול אם אתם שונאים את היהודים ולמה. ואני חושב שהתשובה תהיה בבירור שלא שונאים את היהודים ולמה. יש הרבה ערבים שמאוד מעריכים אותנו ומאוד אוהבים את היהודים, את פועלם פה בארץ, ומעדיפים שהבנות שלהם ייצאו ויראו קצת התרבות היהודית. וזה נכון על סקטור מסוים, על אנשים מסוימים שבאמת צריך לעקור אותם מהשורש את השנאה הזאת, אבל ככה אני חושב שהמצב
פה בשטח הוא אחר לגמרי, מה שאנשים בחול לא יודעים, וזה הזמן להזמין אותם אלינו ולפתח קצת תיירות. תודה רבה.